דברי דניאל! דברי דניאל! חלש, חלש. דברי דניאל! דברי! לג! בעיטה לרגל! בעיטה לרגל! פנימית! פנימית! זהו, הרגת אותו! פנימית פיסמן! הרגת אותו! פיסמן! פנימית! עוד אחד! עוד אחד! עוד אחד! עוד אחד פיסמן! עוד אחד! קדימה פיסמן! קדימה! דברי פיסמן! דברי פיסמן! דברי פיסמן! הרגת לו את הרגל! אין לו רגל! אין לו רגל פיסמן! תוריד לו את הפנימית הראשונה! קדימה פיסמן! כמה דברי פיסמן! דברי! פיסמן כנס פנים! שתי זוגים פיסמן! קדימה פיסמן! דברי! דברי! פיסמן הרגת אותו! הרגת אותו! דברי פיסמן! כמה פיסמן! דברי! הוא לא מרגיש אותך! הוא לא מרגיש אותך! פיסמן פנימית! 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 ביני! פיסמן! פיסמן! דברי! פיסמן אין לו רגל! פיסמן אין לו אוויר! אין לו אוויר ואין לו רגל! הרגל שלו דפוקה כבר! כנס! הרגל שלו דפוקה פיסמן! תן! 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 כל הכבוד פיסמן! כל הכבוד! כמה פיסמן! הוא לא מרגיש אותך פיסמן! פנימיות! אתה נכנסת לו הערכה, הוא עייף. הוא עייף, פיסמן אין לו כושר! פיסמן אתה יותר טוב ממנו! פיסמן תהרוג לו את הפנימית! תהרוג לו את הפנימית! פיסמן אין לו כוח! לא! it's nothing! פיסמן כלום! אין לו כוח! דברי פיסמן! עכשיו! כמובן פיסמן! תמשיך! תמשיך! אין לו אוויר! אין לו אוויר! אין לו אוויר! לך דניאל, לך קדימה, הוא עייף עם הידיים! פיסמן אין לו עייף! קדימה פיסמן! פיסמן קדימה אין לו כוח! שום דבר! אין לו כוח פיסמן! לך קדימה דניאל, לך! ידיים למעלה פיסמן! קדימה פיסמן! קדימה דברי פיסמן! עבוד עם הידיים! בדיוק ידיים! פיסמן ידיים! אין לו כוח פיסמן! הוא גמור עם הידיים, הוא גמור דניאל, הוא גמור עם הידיים, תעבוד רק עם הידיים, תכנס בסוף. ידיים למעלה פיסמן! לך קדימה! עכשיו! לך קדימה פיסמן! פיסמן רגליים פיסמן! מה? הוא לא נגע בו! פיסמן רגליים! תן לו חיצוניות, הוא מת! פיסמן ידיים וחיצוניות! קדימה פיסמן!
כן! כנס! כנס בו! כנס בו! כנס בו! דווי פיסמן! לא לעצור עם הידיים! פיסמן קדימה! פיסמן לא לוותר! לא לוותר פיסמן! טוב מאוד דניאל, יופי, תמשיך הלאה! פיסמן לא לוותר! לא לוותר! פנימית! פנימית ואתה מוריד אותו! פנימית ואתה מוריד אותו! פנימית! פנימית! פיסמן חיצוניות! חיצוניות פיסמן! אין לו אוויר! תעמוד בדנק צודצ'י. That man is like, really quick. They're both